ייי, אנחנו לייב. אז היום קארה רייט כאן איתי. שלום קארה. שלום. אז אם אתם צופים, זה ראיון ראשון בסדרה שאנחנו קוראים לסיפורים של שינוי, ואולי אתם מוצאים את זה באתר של Access Consciousness בפייסבוק או ביוטיוב, ואולי אתם צופים לייב או לאחר המועד בגרסה מתורגמת או בגרסה אנגלית, אבל קארה היא האורחת הראשונה ב-Access Consciousness. יש לנו משהו שקוראים לו Access Bars, שזה קורס היסוד ב-Access. זה ההתחלה של הרבה שינוי, ויש לנו המון כלים ששינו את החיים של אנשים, והחודש וכל שנה, ב-10 בספטמבר, זה יום המודעות לאובדנות, וב-10 באוקטובר זה מודעות למחלות נפש. אז ב-Access Consciousness אמרנו, בוא נחגוג את כל הסיפורים של השינוי, שאנשים שהשתמשו בברז ובכלים של Access Consciousness, כדי לשנות כל מיני תחומים בנפש. חרדה, דיכאון, מחשבות אובדניות, PTSD, כל זה, ויש לנו חבורה מופלאה של אנשים עד סוף אוקטובר שידברו על הסיפור שלהם, וקראת ראשונה. אז אני מתרגשת, ולכבוד הוא לי, אני, יש לי את הסיפור הזה של לפני, את החיים של לפני אקסס ואחרי אקסס, שזה היה כזה שינוי דרמטי עבורי, כאילו אני עדיין אני, ואין לי את כל הדברים שבאמת נאבקתי איתם לפני שמצאתי את הברז. אז בוא נדבר על זה, כי כל כך הרבה אנשים מרגישים, כאילו חלק מהקמפיין הזה השנה אנחנו קוראים לו, את לא לבד, אתה לא לבד, ואם תלכו ל-accessconsciousness.com/את לא לבד, you're not alone, אז יש לנו את הזמנים של הרעיונות האלה, יש דרך למצוא מנחה, עוסק מקומיים כדי לחוות את הברז, הרבה אנשים מציעים סשנים חינמים החודש, וחודש הבא, והרבה אנשים לפני שהם מצאו את זה, חשבו, א', אני לא אוכל לשנות את זה, מה שזה לא היה עבורם, וב' הם הרגישו לבד. אז אני אוהבת שאמרת, רגע, מתי זה היה? לפני 7 שנים? אולי כבר 8, כן, אבל כאילו 7 או 8 שנים, כן. אז עם מה התמודדת אז, ואיך היית לפני? אז קודם כל, אחד הדברים שאני אוהבת כל כך לגבי הברז, שלא הייתי יודעת כשמצאתי את זה, זה שברז זה לא רק לגבי שיקום, זה בעצם להיות מסוגלת להשתקם ולסגשג, כאילו באמת ליצור את החיים שידענו שאפשריים, שכל כך הרבה מאיתנו נאבקים עם הרעיון שאנחנו יודעים שמשהו אחר אפשרי, שמשהו אחר אמור להיות, יכול להופיע והוא לא, אז מה לא בסדר בנו, למה אנחנו לא יכולים לשנות דברים, למה אנחנו לא יכולים לשפר דברים, ואני גם מהאנשים האלה שכל החיים שלי חיפשתי. תמיד תהיתי מה עוד היה אפשרי לפני שידעתי שזה כלי, ועשיתי כל מיני דברים, את יודעת. הייתי בעניינים מטאפיזיים, הרבה מהחיים שלי עסקתי ביוגה, הייתי מורה ליוגה קודם, ואז התחלתי להתמחות בכל מה שקשור בהיריון ולידה, אז עשיתי יוגה לפני לידה, אחרי לידה, במשך כ-15 שנה, וגם עשיתי שיעורים על הלידה, והייתי דולה, לאלה מכם שלא יודעים מה זה, זה מישהי שמגיעה ותומכת בתהליך הלידה, אז אהבתי את כל זה, ועם זאת עדיין הייתי מאוד לא מסופקת בהמון אופנים, שאני בטוחה שהרבה מכם מכירים את התחושה הזאת, שזה כאילו, אוקיי, זהו. ובמהלך התהליך של להיות עם אנשים, בשלב הזה שכשאת בסביבת נשים בהיריון, זה מה שאת עושה כל הזמן, את סביב השלב מעבר הזה, כאילו היה לי רעיון שבו חשבתי שהחיים שלי ייראו באופן מסוים. התחתנתי וקצת יותר מאוחר בחיים, שזה 30 ומשהו, שזה לא כזה מאוחר בימינו, אבל זה היה כזה אוקיי, ועכשיו אנחנו נעשה את כל הדבר הזה של הריון ולידה, חשבתי שזה מה שהחיים שלי יהיו, ואף לפלא, זה לא עבד. קטע.
אז אם כבר מדברים על, אני אוהב את הנושא הזה של את לא לבד, כי אני הייתי, הרגשתי לגמרי לבד. זה לא היה משהו שהרגשתי כאילו שאני יכולה לשתף עם הלקוחות שלי, ביליתי רוב הזמן עם אנשים שהם בתהליך של ההיריון, לידה, אני הייתי בלידות כל הזמן, ובבית הייתי זאת שמנסה להיכנס להיריון, וזה לא עובד, וזה המשיך לאורך תקופה מאוד ארוכה, וככל שזה המשיך, איבדתי תקווה יותר ויותר בזמן שאני מנסה להמשיך להיות חיובית ולהמשיך הלאה, שזה גם משהו של חרדה ודיכאון, והרבה מהדברים האלה שאנשים נאבקים איתם, זה הדבר הזה שבו צריך לשתוק, וזה הכל קורה מתחת לפני השטח, ואם היית שואלת מישהו שהכיר אותי אז, סביר להניח שלא היה להם מושג מה התרחש עבורי. עבורי זה באמת הפך את זה להרבה יותר אינטנסיבי, כי זה היה כזה, בעלי כמובן ידע, עברנו את זה יחד, אבל זה היה מאוד מלחיץ, ונתן מטען למערכת יחסים, לניסויים שלנו, אז הוא חלק גדול מהחיים שלי, וכשזה התרחש היה יותר מלחיץ, והמשכתי להידרדר לאלה מכם שעברתם חרדון, דיכאונות, אז אני, זה פשוט החמיר והחמיר, וניסיתי כל כך הרבה דברים. ניסיתי דיאטה, ניסיתי דיקור, ניסיתי EFT, מסאז', באמת. כאילו ניסיתי כל כך הרבה דברים, הייתי מוכנה לנסות הרבה דברים, וגם הייתי מוכנה לנסות כל מיני דברים כדי להיכנס להיריון, אז נכנסים לרכבת הרים הזאת, שאלה אם זה יעבוד, האם זה לא יעבוד, וכשאת מנסה להיכנס להיריון, יש את הדבר המוזר הזה של, יש תזכורת חודשית שנכשלת, ששוב לא הצלחת, כן, ועשינו את כל הבדיקות, ואני הייתי מהאנשים האלה שעכשיו, שאני יודעת מה שאני יודעת, יש לי יותר מודעות סביב מה שזה היה באמת, אבל הייתי מהאנשים האלה שבאמת, אין להם מושג למה זה לא עובד. כאילו, הכל היה בסדר עם בעלי, לא מצאו שום דבר לא בסדר, ועם זאת, כל חודש זה לא עבד. אז כל חודש, חרדה, ואז דיכאון, וארבעה ימים שבהם אני מרגישה נורמלית, ואז בום, שוב. אז תדעת, אחרי ששנים, אני הייתי במצב די רע. כאילו אם אני מסתכלת אחורה, לא חושבת שידעתי כמה המצב היה רע כשהייתי בתוך זה, אבל הרגשתי ממש רע, והרגשתי ממש מבודדת, ולא חשבתי שמישהו יכול לעזור לי, כולל לא אני, שזו אחת התחושות האינטנסיביות, שלא ידעתי איך לצאת מזה. זה הרגיש כמו גלגל כזה, שלא יכולתי לרדת ממנו, ואז הברז נכנסו לחיים שלי. אז אני מדמיינת, כאילו אמרת שניסית את כל הדברים האלה, וזה מרגיש עוד יותר לא בסדר, כאילו אני גם מנסה את כל זה וגם זה לא עובד. ואלה מכם שיהיה לכם תינוקות, כאילו הקהילה של הלידה זה עדיין מהתרבויות האלה, שבו הסיפור זה עדיין עניין כזה, אז את שומעת סיפורים של רגע, אני עשיתי ככה וזה עבד ונכנסתי להיריון, אז אני הייתי נואשת, כאילו, מסוג השיט שאנשים עשו ואמרו שזה עובד, אבל כשהייתי במצב הזה, כאילו כל פעם שניסיתי משהו שעבד עבור מישהו אחר ולא עבד עבורי, הייתי עוד יותר לא בסדר. והגוף שלי היה לא בסדר. והיה לי כל כך הרבה בושה עם הגוף שלי, ומה הוא לא עושה, וזה יצר המון כאב בגוף ואינטנסיביות, כי היה לי כל כך הרבה, היה כל כך הרבה מיקוד על כמה הגוף מקולקל בעצם. והיו לך התקפי פאניקה, היה לי מסוג התקפי הפאניקה של כדאי ללכת לבית חולים, כי זה היה כל כך רע, כאילו לא יכולתי לנשום, ותמיד זה הגיע בלילה גם כן, לאלה מכם שיש חרדה, כאילו הלילה זה נורא. אז יש את הציפייה הזאת לזה שהלילה מגיע, והיה לי את כל זה, היה לי את הדפיקות לב, הסחרחורות, קוצר נשימה, אם ללכת לבית חולים, והייתי כל כך מותשת שפשוט הייתי נרדמת, כאילו סוג של מחשבה של,
אולי אני אמות, אבל אני פשוט הלך לישון, ואז הייתי מתעוררת בבוקר, ואני כזה כמו תחושה של הנגובר, מכל האינטנסיביות הזאת. אז כן, היה לי התקפי חרדה מאוד אינטנסיביים, במשך תקופה ארוכה. אוקיי, ואז מצאת את הבר. כי זה כל כך, כאילו, אני מכירה אותך עכשיו, וזה מה שמדהים, כאילו, הסיפורים של האנשים, כי אם את מישהו שבתוך זה עכשיו, ואת רואה אנשים שמחים, וזה נראה לך בלתי אפשרי של איך מגיעים לשם, אבל אני מכירה אותך רק מאחרי הברז והשינוי, אז לכן זה כל כך מדהים, כאילו, לכן אנחנו עושים את הרעיונות האלה, כי באמת אפשר לשנות דברים, וזה שונה עבור כל אחד, אבל מה זה היה הברז עבורך? שגילית על זה והיה עבר סשן, מה זה היה עבורך? אז בעצם עבדתי עם חברה, עשיתי היפנו, והיא עשתה גם את הטאפינג, שזה EFT, וזה סוג של סייע למשך תקופה קצרה של זמן, אבל זה חזר לכל זה. אז היא בעצם שלחה לי וידאו של דוקטור דיין היר, זה היה וידאו מאוד קצר, אני לא באמת זוכרת על מה הוא דיבר, אבל זה היה פחות מחמש דקות, ופשוט הייתי כזה, אוקיי, אני לא יודעת מה זה, אבל אני אברר. אז הסתכלתי אונליין, מצאתי קורס ברז ויסודות שהיו קרובים אליי, והייתי כזה, אוקיי, אני אלך. אפילו לא הריצו לי ברז שנכנסתי לקורס ברז הראשון, זה היה כזה, אוקיי, מה לזה זה קורה כאן? לא היה לי מושג. אבל פשוט ידעתי איפשהו, וגם כאילו הייתי במקום שבאמת אני אנסה הכל. אז נהגתי לברז ויסודות, והחיים שלי, לא הסתכלתי לאחור מאז, הם פשוט השתנו. והסשן ברז הראשון שלי, הדבר המדליק לגבי הסשן ברז הראשון, וזה מה שאמרתי לגבי, ברז זה לא רק לגבי שיקום, זה בעצם לסגשג אחרי זה, כי את מתחילה ללמוד דברים לגבייך, כאילו כשאני עשיתי את הסשן ברז הראשון שלי, יש אנשים שיחושו את זה קצת, ויש אנשים שלא יחושו בכלל, וזה הכל נורמלי, אבל עבורי, כאילו אני זוכרת ששכבתי, והייתי כזה, איפה שהייתי במקום, זה היה קורס גדול, והייתי כזה במעבר, וכששכבתי שם, כל פעם שמישהו עבר, הייתי קולטת אותם עוברים, ואף פעם לא היה לי את התחושה הזאת של כמה אני והגוף שלי מודעים לאנשים אחרים, אז זה היה כאילו שוק, זו הייתה חוויה מדהימה באמת לקלוט, וואו, אנחנו מודעים לאנשים בסביבה שלנו, הגופים שלנו מודעים, וכל כך הרבה ממה שאת חושבת שזה את, זה לא את, והיה לי את התחושה הזאת כשהאדם הזה חולף, שאני קולטת אותם, והם היו עוברים, ואז היה לי את המרחב, ואז עוד מישהו היה עובר, והייתי קולטת אותם, וזה יהיה אחר, ואני כזה, וואו, כאילו אני לא ממציאה את זה. אז בר זה לא רק לגבי השיקום מהדברים האלה, זה גם לגבי סוף סוף, שיהיה סוף סוף לקבל את החוברת שלא קיבל, שהיית אמורה לקבל כשנולדת כאן, כי כל כך הרבה מאיתנו שחווינו את החרדה, הדיכאון, ההפרעות המנטליות, את התחושות שיגעון הזאת, זה כיוון שאנחנו שונים, ואנחנו מכוותים באופן שונה, ואף אחד לא אומר לך את זה, אז את מסתכלת כוח החיים שלך, ואומרת, רגע, למה המקום הזה לא, אין בו שום היגיון עבורי, למה אף אחד לא, לא נראה שלאף אחד יש את אותה חוויה כמוני. וכמובן, זה, רגע, אני לא בסדר, עשיתי משהו שונה, ובר זה היה הדבר הראשון שהביא אותי סוף סוף לשנות את הפרספקטיבה לגבי זה, ואיזו פאקינג מתנה. ואמרת, ושלום לכל מי שצופה בנו, עכשיו ובעתיד, ציין שמישהו מודע, ושזה לא הכל שלנו. וזה החוברת שאף פעם לא קיבלת, אז נגיד אם מישהו עובר, או שאת פשוט מתעוררת בבוקר, ומה שאנחנו אומרים, קולט את עצבות, או חרדה דיכאון שעכשיו זה בסי בעולם, ואחד שאנחנו מדברים באקסס שמרצים בר, זה שזה שונה מזה שזה שלך, אבל אני מודעת לזה, או אני
קולטת, תופסת את העצבות, דיכאון, שזה נותן לך כלי, אבל רגע, זה לא שלי, זה לא הדיכאון והעצבות שלי. למרות שיש לך סיפור אינטנסיבי, ויש לך דברים אינטנסיביים שעברו עלייך, אבל אם את מוסיפה את כל מה שאת מודעת אליו, Oh my God, כל כך הרבה. כל כך הרבה. ולא הייתי יודעת, כאילו, וזה הדבר המגניב לגבי הקורס בר, זה שאת מקבלת את הכלים הבסיסיים של אקסס, אבל הם באמת, כאילו, הכלים של החירום היומיים, שבעיקר עכשיו, שלא הייתה לי את הפרספקטיבה, שאני מודעת לכל האנשים האלה, כי זה חלק מהקורס בר, שמקבלים את המידע הזה, של את יכולה להיות מודעת לאנשים, באופן המאוד תחושתי הזה, זה מה שאני נאבקתי איתו הרבה, שבעיקר עם היוגה ועם כל הדברים הרציניים, הברי חשיבות האלה, לא יכולתי לעלות הרבה ממה שעבר עליי בעולם הזה, בעולם ההוא, אז כמה אנשים מחביאים, כאילו אם את מכירה אותי עכשיו, אני מאוד מחוצפת, מצחיקה, נועזת, כאילו, להיות רצינית ובערת חשיבות ביוגה, זה לא בדיוק היה, אני, לא בדיוק הייתי אני, זה לא בדיוק היה, אבל שפעתי את עצמי על זה שאני לא אמורה לצחוק ביוגה, או לצחוק הדברים, או להיות חצופה, והייתי גם דולה, שצריך להיות רציניים שם, וכאילו, לא, לא יכולה, לא יכולתי, והניסיון הזה, הנה, רק רוצה להקריא את זה, כאילו ניסית להחביא את כל החלקים האלה שלך, כן? ומי שאומרת, תודה קרה על הסיפור הזה, הסיפורים שלנו דומים, כן, הלילות נוראים, היו לי שני ביקורים בבתי חולים, שחשבתי שיש לי התקף לב, אבל זה היה התקף פאניקה, עברתי סשן ברז לפני שנה וחצי, ואני לא מזהה את האדם לפני הברז, והכרת תודה על אקסס. סיפור אמיתי. אז זה, כאילו, זה הסיפור שלך גם כן, כאילו. אז מה, אז הלכת לקורס, הרצו לך בארז, ואז כאילו מה היית אומרת עכשיו למישהו שם בחוץ שכאילו תקוע עם העניינים שלהם, שהם חווים את החרדה, דיכאון, מה היית אומרת להם לגבי הבארז? כן, מה היית אומרת להם? אז כאילו אני הייתי אומרת, מה יש לכם להפסיד? תנסו את זה. או שמישהו הרצו לכם בארז, או תמצאו קורס באזור שלכם ולכו על זה, כאילו זה קורס של יום אחד, אם זה לא עושה לכם כלום, זה גם מגניב. ואני כאילו, אני אפילו לא יכולה להסביר כמה אני שונה עכשיו, כאילו יותר נוח לי בתוך האור שלי, אני ובעלי כאילו אף פעם לא נכנסנו להיריון, לא, אין לנו ילדים ולא אימצנו, זה מצחיק כי אנשים חושבים כאילו יש אופן מסוים שבו אמורים להיות, ויש משהו מסוים שצריך לעשות, ואני לא השתוקקתי לאמץ ילדים, זה היה כאילו או שאני אכנס להיריון או שלא יהיו לי ילדים. והרבה ממה שיצר הרבה מהאינטנסיביות עבורי, זה שהיה לי את התחושה בעולם שלי, של אם זה לא קורה, אז מה עכשיו? כאילו זו הייתה התוכנית שלי. לכל המתכננים שהם כאילו שיט התוכנית, וכמה תוכניות הלכו עם החוויה הזאת של קורונה, כאילו התוכניות של כולם. כל כך הרבה אנשים, אז האינטנסיביות הזאת של כל מה שחשבת שהחיים שלך יהיו, והשלחת שם בחוץ שהחיים שלך יהיו, הולך, ומה עכשיו? אז אני לא חושבת שאי פעם הייתי עוברת את זה, אם לא הייתי מוצאת את אקסס ואת הברס. ואנחנו ממש שמחים, אני ובעלי, אנחנו אוהבים את החיים שלנו, הלכנו לכיוון אחר לגמרי, כאילו לפני כן, לפני אקסס, אני חושבת שהייתי על מטוס פעם אחת. כאילו אולי טסתי תמיד עם מישהו, עם משפחה, והיו לי חוויות נוראיות, והתקפות חרדה, וכאילו פעם אחת זה היה כל כך גרוע שכמעט הורידו אותי מהטיסה, כאילו הייתי לגמרי משוגעת בטיסות, וזה המשיך להחמיר כשהחרדה שלי החמירה,
אז אף פעם לא באמת נסעתי לשום מקום, כאילו לא חשבתי שאני אוכל לטוס לשום מקום, ואת יודעת, בחמש שנים האחרונות, הייתי בכל מקום, ואני ובעלי טסנו, ואת יודעת, הסתובבתי בגלובוס עם אקסס, ואף פעם לא הייתי שוקלת אפילו שזאת אפשרות לחיים שלי בזמנו. האדם הזה, זה היה, לא, אין מצב שאני יכולה לעלות על טיסה, שהיא יותר משלוש שעות. כאילו, היית צריכה להרדים אותי, או עם פטיש, שאני אהיה על מטוס הזה, כאילו חשבתי, שאני מפחדת לטוס. אז למי זה שייך? זה כאילו, זה יעלום, הכלי הזה, זה לא שלי, וזה כאילו, וואו. אז עכשיו אני רואה אנשים כאלה, ואני כזה, או וואו, הלוואי, והייתה להם את המודעות, שהם פשוט מודעים לכל השאר במטוס, שהם מעמידים פנים שהם לא בלחץ, בזמן שהם בלחץ, אז הם האדם האוטיסט בפינה, שעושה את החרדה של כולם, שזה הייתי אני במשך שנים, אז לא רק שיש לי שלווה עם זה שאין לי את החיים שחשבתי שאמורים להיות לי, יש לי בעצם, בחרתי דברים שתרמו לחיים שלי, שבחיים לא הייתי בוחרת לפניכם. אז הייתי במקומות מדהימים, ואני מחכה לנסוע למקומות מדהימים, כשהדבר המשוגע הזה ייגמר. את בעצם רוצה לעלות המטוס, אני רוצה, כן, אני כועסת שאני אוכל לטוס, ששוב, כאילו, לפני 10 שנים, והרבה מהמשפחה שלי, זה כאילו, יש לי משפחה גדולה, וגם לבעלי, והייתי אומרת, שאם היית מדברת עם כל אחד מהם, הם היו מספרים לך, שאני אדם אחר לגמרי, משהייתי לפני כן. כאילו משתנים, אז לאלה מכם שחושבים ששום דבר לא ניתן לשינוי, ושאתם תקועים, איפה שאתם? שוב, מה יש לכם להפסיד? אם מישהו פשוט שם אצבעות על הראש שלכם, וזה יכול להרגיש כל כך טוב ולהרגיע, כאילו אני ובעלי שנינו, אנחנו כל יום ראשון עכשיו עושים ברז ובלאדי מרי, אני אוהבת את זה, אז אנחנו מחליפים בארז, ואנחנו מעבירים את כל יום ראשון יחד, וכמה שאני, החרדה והדיכאון, לא היה לי את זה ברמה שהיה לי את זה לפני האקסס, אבל זה עדיין יכול לצוץ, אבל עדיין יש לי את התחושה של מה שהיה מוביל להתמוטטות, ואני משתמשת בבארז, בשביל, אוקיי, אני צריכה שירצו לי ברז, ולפעמים זה יותר, לפעמים פחות. בשלב מסוים במהלך הקורונה, זה היה כזה, אוקיי, אנחנו צריכים את זה יותר, כי התחילו להיות לי יותר ענייני חרדה, אז לצאת ולהיות בסביבת אנשים, ולראות מה קורה עבורם, ולחזור הביתה. כאילו, התחלתי לשים לב שאני במצב יותר של ערנות כזאת שקולטים את המערכות שמוכנה כאילו, ואני כזה, אוקיי, אז אני אריץ ברז יותר. וזה פשוט נתן את המרחב הזה חזרה. אז אני פשוט בהכרת תודה. שום דבר שניסיתי לא היה לו את היכולת הזאת עבורי, לעשות את זה בבית, עם בעלי, ולשנות דברים. ולהמשיך לשנות, כאילו אני יודעת שאמרת שניסית דברים שעזרו קצת, אז אני יודעת שהרבה מאיתנו שחווינו סשן ברס, כל אחד הוא אחר לגמרי, אבל ממשיכים לקבל יותר ויותר שינוי, וזה אולי נראה שונה, ואולי לא מרגישים כלום, פעם ראשונה שמריצים ברס, או בפעם ה-20, או אולי מרגישים הרבה, או אולי פשוט שמים לב שהחרדה משתחררת קצת, זה כל כך שונה לכולם, אבל אם אתם צופים בזה, או אם במקרה נתקלתם בזה, או אם אתם מכירים מישהו בחיים שזה יכול לתרום לזה, אחת הבקשות שלנו זה שתשתפו את זה. כפי שאמרת, את מצאת וידאו של 5 דקות, שחברה שיתפה אותך, שזה של דוקטור דיין היר, שזה השותף היוצר של אקסס. מי שמכם לא יודע מה זה, יש כאן את כל הלינקים לאתר של אקסס, וליוזמה שאנחנו עושים בחודשים הקרובים, שמי שיכול להריץ לך
לכם באז, או אתם יכולים למצוא קורס, או אם אתם לא יכולים לצאת מהבית עכשיו, לכן אנחנו גם מנהלים את הרעיונות האלה, אז לפחות אתם יכולים לקלוט קצת מהאפשרויות, כך שכשאתם כן יכולים לראות מישהו, ושהם ישימו לכם ידיים על הראש, אתם יכולים לגלות מה זה, וכפי שאמרת, יש הרבה כלים אחרים ודברים אחרים שאפשר לשחק איתם בבית, כאילו אפילו אם לא מרצים לך ברז, אז ברז זה נהדר, ומה שציינת הרבה זה הכלי של למי זה שייך, כאילו לשחרר את מה שאת מודעת אליו, ואם אתם הולכים לאתר של דוקטור דיין היר, יש קטע שלם של מקורות חינמים, ואחד הדברים שם זה אפליקציה חינמית שקוראים לה למי זה שייך, ווידאוים שמסבירים את הכלי הזה יותר, ואיך שואלים את זה, ואפשר לשים תזכורות בטלפון, וזה יזכיר לך לשאול את השאלה הזאת, שזה יכול להוריד את רמת החרדה הזאת, כי עבורי זה משהו של תמיד ידעתי איפה אני בסקאלה הזאת של אוקיי, אני בסדר, או רגע זה הולך לסטות מהמצב, כי הכלים היו מתנה, כי יכולתי לעבוד עם איפה שאני נמצאת כל 10 שניות, ופשוט לדעת שדברים השתנו, והם השתנו באופן כל כך מופלא ולא לינארי, וזה פשוט, זה כל כך קסום, באמת. מקסים. תודה רבה שהצטרפת ושיתפת אותנו, ואני אוהבת. וכפי שאמרת, עדיין הרגשות האלה מופיעים, וזה בסדר, ואת לא בסדר בגלל זה. אז באוסטרליה יש את היום של האם את בסדר, שזה פשוט לשאול מישהו, האם את בסדר, שאף אחד סביבך לא יודע מה עובר עלייך, ואני אוהבת את זה, אני אוהבת את זה שאת לא צריכה להיות, לא יודעת, עם רישיון של משהו קליני, בשביל לשאול האם את בסדר. אז אפילו להגיד את זה, איפה שאני הייתי, אני לא יודעת אם יכולתי להסביר לאנשים מה עובר עליי, אבל כאילו, זה שמישהו אומר, היי, מה שלומך, ופשוט חושב עלייך, זה היה יכול להיות מתנה מופלאה. אז זה יכול להיות פשוט לתת לאנשים לדעת שאת חושבת עליהם. כן, תודה רבה, תודה על זה. וחבר'ה, כן, אם אתם רוצים לשתף את זה בכל מקום, אנחנו נודה לכם מאוד. כי למי עוד זה יכול לתרום, וכאילו אם מה שאני חוויתי יכול לעזור לאדם אחד, אני בהכרה תודה על הכל. תודה קרה, זה שאת כאן ושאת בכזאת חשיפות ושכל אחד יודע, כי בדיוק אנחנו חושבים שאנחנו לבד, אף אחד לא עובר את זה, וזה לעדכן אנשים שאת לא לבד, ושהרבה אנשים עוברים את זה, ולא צריך להחביא את זה או להתבייש בזה, ויש כלים שאפשר לשחק איתם כדי לשנות את זה, וכפי שאמרת, למה לא? תנסו את זה, אז אנחנו מזמינים אתכם לנסות את זה. תודה רבה לכולם. תודה לך, ביי חבר'ה, תודה קרה. ביי.